שתף על הקורס. אומרים שכדורגל משחקים משבת לשבת. אצלי השבוע השתנה משני לשני. היום שני אחד, וזה באמת התפוצץ, זה משהו שישב מנגן בתופים, ותמיד הסתכלתי על הגיטרות, ומרדתי קצת בתווים, והגיעה הגיטרה, ואמרתי פה לחבר'ה, קחו אותה, שימו אותה, שמתי אותה ליד המיטה, היא עומדת, ואני פורט עליה קצת בבוקר, פורט עליה קצת בצהריים, קצת בערב, פורט עליה, אז הילדים אומרים לי, אבא, תעזוב אותה, הכלבה שלי באה, ומסתבר שהיא אוהבת גם קצת מוזיקה, ובאמת זה נתן לי הרבה חופש, וגם המיינדפולנס של לבוא וככה לקחת את המעצור הזה שביום שני באמת מגיע, ולשבת פה, וגם הלכתי עם זה עוד קדימה, התחלתי עם זה קצת לפני הקורס, המשכתי עם זה גם במהלך הקורס, ולקחת את הפסק זמן הזה, ובאמת לקחת הנשימה תוך כדי הנגינה, וזה באמת משחרר המון המון מתחים, ומראה לנו, מראה לי כמה אתה מוצלח, כמה אנחנו מוצלחים, כמה הכל עובד לנו, וכמה צריך לקחת את החיים ככה באמת בנגינה ובכיף, והיה מדהים, ואני מחכה כבר להמשך.